המכללה הטכנולוגית למקצועות התעופה הוקמה בשנת 1984 בבסיס חיל האוויר ברמת דוד, כתשלובת חינוכית טכנולוגית של משרד התמ"ת, חיל האוויר ורשת עמל.
במהלך הלימודים עובדים התלמידים בבסיס חיל האוויר ורוכשים ידע ומקצועיות אשר ישמשו אותם במסגרת שירותם הצבאי. מערכות ירי. במגמה זו לומדים התלמידים לתחזק ולבדוק את מערכות הנשק וההצלה במטוס ה-F-16. טכנאי דרג א', הלימודים במגמה זו עוסקים בתחומי המערכות המשוכללות של מטוס ה-F-16, תחזוקה שוטפת וטיפול במטוס לפני המראתו ולאחר נחיתתו. מבנאות מטוסים. הלימודים במגמה מקנים לתלמיד ידע תיאורטי ומעשי בהחזקת מטוסים, בתיקון ובביצוע שינויי מבנה בכל מטוסי חיל האוויר. בוגר רמת רמת דוד, 2007. שלום, שמוניר שרון, אני מפקד מטייסת F-16. יש אצלי חיילים בוגרי בית ספר עמל. מה שאני יכול להגיד לכם שהבוגרים של בית ספר עמל, התלמידים הם מקצועיים, עם ידע, מוטיבציה גבוהה. אני ממליץ לכם ללכת לבית ספר עמל. יקנה לכם עתיד טוב יותר וכלים להצליח בספר שלנו, למעשה בחר בעתיד שלו. בוגרי בית הספר שלנו מתפקדים במקצועות מרכזיים, בכירים ביותר בחיל האוויר. אין כנגדים ואין כקצינים במערך הטבע. תלמיד מקבל אצלנו הכל, כל מה שהוא צריך. מזון, תעסוקה, לימודים ועניין. אתם מוזמנים לבחור נכון. בהצלחה.